יום אחד אני בפקק במכונית, שעל אוטובוס קראתי מודעה, קורס ליצנית רפואית קהילתית, ופתאום ידעתי מה אני רוצה. או בלדה ליצנית, ציפי, תוכלי לעשות זאת את זכית. או בלדה, אז מיד חייבתי את המספר בנייד. ביום רוטשמן קופצים אל הלא נודע, מנסים לבחון את כל המשתתפים, להתבלט, להתחבר שאלה טובה, סך הכל הגענו פה להיות ליצנים. או בלדה, זאת שלומית, הליצנית הראשית. או בלדה, חוויה, וואו, הגעתי לקבוצה מדהימה. כל שבוע שישי אני פה איתכם לחלוק, לפתח, לגדול ולמצוא את הליצן שקבור בתוכי עמוק. חודש אחרי חודש מרגישה שינוי, בעזרת שלומית ועבודה קשה. רציתי לתחפושת לא קצרה מדי, ציפיתי ליצנית יותר צנועה. או בלדה, משפחה, איתכם צוחקת ובוכה. או בלדה, מה פתאום, מתאים לי דווקא אף אדום. כל שבוע שישי הניווט ממש לא פשוט, לגלות השם הליצן שבי, נעים מאוד ציפיפות. מכל הלב אני רוצה להודות לכם, בעיקר הליצנית שלי שלומית, על כל דבר קטן גדול שלימדת אותי, בטוחה שאת חשפת או ליצנית. או בלדה, איזה כיף להיות חלק משמחת הלב.